שומע? קשה לי עם הלימוד גמרא. סליחה? אתם יודעים איפה יש מסכת שבת? משהו שם. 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 תודה. יש לך חבותה? לא. סליחה? לא מצאתי. אחי, מדף, שלישי, למטה, בסדר? תודה. לא איתו. לא יודע, קשה לי עם חבותות. לא קשה. לא יודע, תחרותיות, מי מבין יותר מעט הגמרא. תכנס רעיון טוב, צריך לעבוד על זה. סליחה? אתם יודעים אם מישהו צריך חברותה בגמרא?